زيد. קוראים לי זייד. זייד? איך זה יכול להיות שלילד קטן קוראים זייד? ממי היא בהיריון? מאף אחד. ממי היא בהיריון? זאת משלושתם. ממי היא בהיריון? ממי את בהיריון? לעצמי אני בהיריון. אישה. זה לא עיוור שצריך להראות לו את הדרך. אישה, זה לא אבן שצריך להרים. אישה, זה לא בלון שצריך להחזיק שלא יעוף. אקליפטוס כזה, באוסטרליה, זה עץ בשביל שלג. כל הענף הגדול שבצמרת נשבר, חרק ונפל. את החריקה שמעו בכל הכפר, רק יהודית לא שמעה.